עם שתי סוגרים. יכול להיות סרטון מדיקול זה. בעצם, שחק נבולוס. אנחנו במוד זומבי. במוד הזה אני בעצם אמור להיות זומבי. אנשים כאן באמת רואים. אני או זומבי או בן אדם. אם אני בן אדם אני צריך להיות השורד האחרון, ובעצם אם אני השורד האחרון אז בני אדם מפצרים. אם אני זומבי המטרה שלי יכול להיות כל בני אדם, ואז אני כאן בשחקן הדב. הוא נראה הרבה מאוד דברים שהופכים אותי לגדול. אומייגאד, כמה זמן נעשה לשחקן כזה של מטוח? יש! חטפו כאן את הכל! חטפנים! הוא נעשה להם דאב, תאכל את הדאב שלי! אוקיי, זה לא זהו. איך אני מנצח מישהו עם דאב? הוא מקורח שלי, אני יותר גדול. זה לא משנה בכלל, הוא אכל את זה! יאללה, עם מי רצית להתעסק? איפה הוא? איפה הוא? איפה הבן אדם? לא אתה! אם כתוב לי בצד שאני זומבי, מה קורה זומבי אח שלי? הנה רואים, אני לא יכול לאכול זומבים. בני אדם לא יכול לאכול בני אדם, שזה לא להם. זאת מה קורה אח שלי, הווארי. אגב, אם אתה בן אדם ואתה אוכל זומבי, אז אתה מקיב, אם אתה מוסר עקוב. עצם כי זה כזה, כתובות, הנה טוב, מה קורה עם אינדו. בלעלכם עשיתי את זה. תגידו תודה. קסן, אומייגאד, אני יותר גדול. אני יותר גדול ממך קסן, לא, אנחנו באותו גודל. חכה, כאן. הוא וקטור, תודה. מי רוצה מולי? תן לסור אותה קיווי. או זה גלקסי כזאת ירוקה. יש כאן 6 זומבים ו... נו, 8 בני אדם. תחזור. תחזור. חתיכת בן אדם. אכלתי בן אדם, ייי. אני צריך לעשות משהו, לחקור את זה. דאב. תראו מסיבת דאבים. וואי, אתה. אכלתי אותך. רגע, אני אדבר. יש כאלה שהם באותו גודל איתי, אז הם לא יכולים לאכול אותי. איזה מוסיקה לי חמוד. עכשיו אני שם לב לזה. איך אני עושה רק דבר? סיליקון, אתה נראה טעים יותר מתמיד. איפה יש כאן בן אדם שאני יכול לאכול? הנה הוא, רק שאני לא יכול לאכול. אני צריך להיצמד למטריקס. אוקיי, שני בני אדם עליי. תן סחור. חייב לאכול אותך בשביל לשרוד. אחרי זה אני אחזור בשביל לאכול אותך. מה זה? שני בני אדם עליי. מה זה? יש עליי שתי בני אדם. יורד מפחד הפון על האשתה. אתה. אכלתי. אכלתי פיצה. אוהב להגיד את זה כשמישהו מפסיד לי. דאב. אומייגאד, יש רק עוד 4 בני אדם וזה אחד מהם. איך אני רוצה לאכול אותו, אבל נכון. אני יכול להגיד לך שיר? קוראים לשיר הזה דאב. דאב, אני פנשי עושה דאב, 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 אוי לא, בטטי בדאב. תמיד אומרים שמישהו יכול, תמיד אומרים שאף אחד לא יכול למות מדאב, אז הנה חלק שלי מת מדאב. הכל בגללך. לאחר אני חגגתי על דאבים ומתתי. חלק ממני מת. בעצם יש 14 שחקנים במשחק. אני אעשה לך דאב.
ראי יש חמישה זומבים, היה למזל שהייתי אחד מהם, כי זה נדיר להפוך לזומבי על תחילה. נפלה לך הפיצה. ביביסור, תחזור. אכלתי את החבר שלך, ועכשיו גם אתה תאכל. אם אני אוכל אותו, בעצם נשאר רק עוד בן אדם אחד. לא, תפוח שלי. תפוח שלי. איזה אני גם אראה לכם משחק שאני פה בן אדם. אראה לי, אני אבחר לא יכול לעשות משחק שבן אדם. אגב, אם זומי אוכל בעצם בן אדם, אז אותו הבן אדם במשחק הבא הופך להיות זומי. כאילו בסבב הבא. זה אתה, אומייגאד, אתה נראה זומבי יותר מתמיד. אתה לא בעשור. אני מת, אני מת אם אני נוגע לזה עכשיו. תראו. תראו אותי, אני כל כך גדול עד שאפילו החלקים הכי קטנים שאני מתי מזה. אתה! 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 כן, כאילו אם אני יותר מדי גדול אז אלה הורגים אותי, וגם השחורים האלה הורגים אותי אם אני יותר מדי גדול. אם אני קטן אני יכול להתחפה ביני. דאב, דאב, אני נראה אם אני בן אדם, לא אני פעם זומבי. הוא סתם נאכל. רואים? הוא הקיד את זה, הוא נאכל אותי. מבינים? בגלל שאני זומבי, אז הוא נאכל. זה גן עדן זומבים. זה גן עדן זומבים. הקדתי לגן עדן... זה גן עדן זומבים. אומייגאד. אוי, רגע. אתה קאסד, מה זה קאסד? שיט! מתתי! סגור חלון. עכשיו חלון, שיט, בן אדם, אני אשאר עכשיו, אתה אוכל אותי. סבים קטנים, וואי. יאללה, אני על זה הדבר הכי קטן! אני אעשה עליך דייבים, תיזהר, אי, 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 אי. אומייגאד, עשית עליו דייבים וניצחתי אותו. העיגולים שלי! כן, אני פה האלוף! מה זה הגודל המקורי שלי? קאסל! קאסל! אגב, אנחנו באותו גודל, כן. בעצם אם אני הייתה באותו גודל, אני יכול כזה... וואו, חלסל! קאסל! גיא טיווי, גיא טיווי! אתה איזה יכול את האנשים הקטנים שלי? אתה איזה יכול את הצלמקות שלי? תראה אחרי מפנת אחד ענק ואני אכלתי אותך. חייב את הרוגי, ייי! יאללה מסיבה יואו! לא היה להם מסיבה יואו, היה טמטומיית היואו. זה לא משנה בכלל. אוקיי. שבעה דקות.